לא כל העיתים שוות אצל הבינוני. ולכן יש רגעים שאתה בהיי, ויש ברגעים שאתה בנחיתה, אבל היופי זה לדעת שירידה זו צורך עלייה. ירידה זו לצורך עלייה, זה כמו שמישהו רגע הולך לתת איזושהי תנופה בריצה, אז הוא לוקח כמה צעדים אחורה. האדמו"ר הזקן אומר הרבה פעמים מה שעוזר לך להתפקס ולהביא חזרה את האיזון בנפש, זה לעשות החשבון נפש ולראות איפה אני יכול. זה כמו שאני בודקת איזה חדרים יש לי בבית, ואז אני אומרת, איך אני יכולה להכניס עוד אור לחדר? בהתחלה אני אקח נר קטן ואני אכניס מעולה. אחר כך אני אולי אפגוש איזושהי מנורה יפה ומתוקה, אתם רואים אפילו מחליפת צבעים. הנה, אפילו עושה לכם מוזיקת רקע. אתם רואות אותה, נכון? אז זאת אומרת, אחר כך אתה תכניס מנורה, וכל פעם נכניס עוד איזה מנורה, ועוד איזה אביזר, ועוד נר, ועוד מדהים נר. המנורה. נכון, אורלי, נכון? כן. פשוט אנחנו בלי קול, אז עד שאנחנו מוצאים את הרמקול, כבר אורלי, איזה המנורה כיף. עברה. איזה כיף שיש לי שותפה לכל התחביבים הקטנטנים האלה. מדהים, מדהים. אני כבר מדמיינת שאם הייתי חוזרת איתך עכשיו בנסיעה חזור מבאר הגאולה, היינו מדסקסות על זה ומספרת לך את כל הטכניקות והאופציות שיש למנורה הזאת. יגידו שאת האור, אז לא צריך גם את המנורה. תדעו לכם, אורלי, בינתיים מי שכשמה כן היא אורלי, השם הזה ניתן לך. אז תודה. זה ניתן לך מתנה מהשם יתברך, אבל האמת שכנראה זה כינוי לנשמה. כל אחת ואחת שנמצאת כאן ועכשיו איתנו, כל נשמה יש לה כינוי מבורא העולם, והשם אומר לה, את אור לי, אור שלי. כל נשמה היא חלק אלוקה ממעל ממש, נקודה פיסה מהאור אין סוף. כל אחת היא חלק מהאור הטהור של הבורא יתברך, אז כל אחת היא אור לי, אור לנו. ואני אגיד שכנראה זה בהשגחה פרטית, זה לא סתם שבורא עולם זימן לי שנייה, תוך כדי לצרף את המנורה הזאת לשיעור, כי קודם כל נכון, זה גם מראה שאפשר להכניס כל פעם אור לחדר, להכניס עוד דבר שמאיר אותי, מאיר בעבודת השם, אבל סתם שתדעו שהמנורה הזאת יכולה להפוך גם להיות כבוקסה. זה אומר שאתה יכול להתחבר בבלוטוס, ואז לשמוע שירים דרכה. למה אני אומרת את זה? כי זה אומר, זה הנקודה של הלכו מחיל אל חיל, בהתחלה אתה מכניס אור לחדר, ואחר כך האור הזה יכול להיות גם אחד כזה, שמציב ומעלה שירה ושמחה, כי כתוב עבדו את השם בשמחה. זה צדיקים ילכו מחיל אל חיל. אז אור זה תורה. הכנסתי את המנורה, הכנסתי עוד איזה לימוד תורה, אבל לא מספיק רק מנורה, רק תורה, צריך לשדרג, שגם יהיה אפשר להעלות שירה וזמרה, והשירה זה בעצם השמחה בעבודת השם. אז הלוואי, הלוואי ואמן, שהשם ייתן לנו גם כל רגע. התורה הערבית היא בעצם נטענת, ואם אנחנו נמצאים בשליחות, ואנחנו כל פעם בנתינה, לפעמים אנחנו מתרוקנים. וואו, וואו, וואו. כאילו זה מה שמרגיש לי ממש בתקופה הזאת, אז פתאום זה עושה, לעשות חשבון נפש, זה אפילו יותר קשה מהשליחות עצמה. את מפרקת את כל העניינים בפנים, ואת מרגישה שאת כל הזמן בנתינה, אבל את בעצם צריכה גם להתמלא כדי להמשיך לתת. וואו, וואו, חזק מאוד, חזק, תודה. תודה רבה, יפה. אם יש עוד מישהו שרוצה ככה לשתף, לומר, שאלה להוסיף. מה השלבים, כשעושים חשבון נפש, מה השלבים הנכונים לפרק את זה נכון? כן. שאלה יפה, שאלה טובה, ושאלה נכונה שאנחנו פוגשים בה. אז אני לא זוכרת אם נגענו בזה שבוע שעבר, אני חושבת שנתתי לכם משל שיצא לי לקרוא, ואם לא הזכרתי את זה אז בכיף תגידו לי, או אם הזכרתי תגידו לי גם כן. אני פגשתי מכתב יפה מהרבי באגרות קודש, והרבי כותב שם לאיזה בחור שהיה לו עסק של מכבסה. דיברנו על זה, לא? אני לא רואה תגובות. היה לו עסק של מכבסה בניו יורק, והוא ביקש מהרבי ברכה, שיהיה לו הצלחה עם כל העסק של המכבסה. אז הרבי נתן לו את הברכה והכל טוב ויפה. אז הרבי אומר לו, תשמע, רבי ישראל בעל שם טוב, כותב שמכל דבר שיהודי רואה או שומע,
יש לו ללמוד מזה משהו בעבודת השם. אז עצם זה שאתה מחזיק בעסק שכל העניין שלו זה לכבס את הלבושים, אז תדע לך שאפשר ללמוד מזה בעבודת השם, כי אתה יודע מה זה לבושים של יהודי? אתה אומנם עוסק בלכבס את הבגדים הגשמיים של בני אדם, אבל אתה יודע שאצל היהודי יש לבושים, זה נקרא מחשבה, דיבור ומעשה. וגם אותם מדי פעם צריך לעשות להם כביסה, דהיינו לנקות אותם, לתאר אותם, לזכך אותם. אז הרבי אומר לו, איך אתה בעצם מכבס את הבגדים? באמצעות מים וסבון, נכון? אז הרבי אומר לו, תדע לך שגם יהודי, איך יהודי מקדש ומנקה ומחדש את עצמו? על ידי מים וחומר ניקוי. מים זה תורה, לימוד תורה. והחומר ניקוי, הרבי אומר, הקפסולה, מה שנקרא, הקפסולה שמכניסים למכונת כביסה, הרבי אומר לו, בורא עולם ברא קפסולה כזאת בתורה, שמסוגלת לחדש את האדם, וזה נקרא תשובה. קפסולה שנקראת תשובה, שהיא מצליחה בעצם להסיר את כל הכתמים שהיו לפני, והרבי אומר לו, הנה, אתה בעצמך יכול להגיד, הרי בגד, אם הוא יתלכלך, מישהו יכול להגיד, וואי, הבגד יתלכלך. אז מה, חלילה נזרוק אותו לפח? ממש לא. נשלח אותו למכונת, לכביסה. זאת אומרת, נעשה תהליך של ניקוי, של התחדשות. עכשיו, בוא נעשה הבחנה. לפעמים החשבון נפש לנו זה בקטע של סור מרע, שצריכים לעשות תשובה על העבר, או על דברים שצריך להתחזק בהם, ולפעמים התשובה, יש דרגה של תשובה כזאת, שזה בכלל לא קטע של סור מרע, קטע של איך אני יכול להוסיף טוב. זה תשובה של צדיקים. והרי כל אחת מאיתנו יש בנו ניצוץ של צדיק, כי כתוב ועמך כולם צדיקים. אז זה תלוי, כל אחת צריכה לראות האם התשובה שלי, ההתחזקות שלי, השדרוג שלי, ההוספה שלי, צריכה להיות לפעמים בסור מרע, לפעמים בהוספה של עשה טוב. עם אולי הוספה בנתינת צדקה, אולי הוספה לעורר, להקים עוד איזשהו שיעור של התחזקות. אני אגיד לכם את האמת, תראו, אני סתם עכשיו משתפת אתכם משהו, אני אפילו עוצרת את ההקלטה.